התייצבת לימין הארגון, ואולי לפוליטיקאית הבכירה ביותר, שהתייצבה בצורה מאוד מאוד ברורה, בלי אבל ובלי כדאי ובלי תשנו דבר כזה או אחר. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו שמאוד מאוד מטריד אותי על מה שקורה לנו בהרבה רמות, דיברנו קודם על רמה אחת. בחברה מתוקנת, ככה אני תופסת את זה, צריך לאפשר לארגוני החברה האזרחית, לכולם, אבל בגדול לארגוני החברה האזרחית, לאפשר להם לבקר את השלטון. ככה מתנהלת מדינה מתוקנת. ותכף אני אתייחס, אני יודעת שזה סוגיה מאוד נשאר. ובמדינות העולם הם נותנים הרבה כוח לארגוני החברה האזרחית, שצריכים להיות בלתי תלויים, מבחינת היכולת שלהם לבקר את השלטון. מה שאנחנו עדים בתקופה האחרונה, זו מגמה שמאוד מדאיגה אותי. דרך אגב, היא לא רק לגבי שוברים שתיקה. יש כאן מגמה של ניסיון לסתום פיות לכל מי שמבקר את השלטון. תראה מה עושים לנשיא המדינה. איך זה יכול להיות, זה מתקשר, לכן אני אומר, איך זה יכול להיות, שכשנשיא המדינה מחליט שהוא מופיע בכנס עיתון הארץ בניו יורק, ומופיעים גם שם חברי ארגון שוברים שתיקה, מסע הדלגיטימציה, האיומים, ההשמצות כנגד הנשיא, זה, אתה יודע מה? זה הרבה יותר גרוע ממה שהיה לפני רצח רבין, ואני זוכרת את ההסתה. ואני פניתי לראש הממשלה. אבל אומר נפתלי בנט, הוא אומר, תראו, הכל טוב ויפה, לא בתוך בתי הספר. אני אשיב על זה. אומר בוגי יעלון, שר הביטחון, הכל טוב ויפה, לא מול חיילי צה"ל. אוקיי, אז אני אשיב על זה. קודם כל, אז בואו רק נגמור את הפרשה הזו. ההשתלחות בנשיא המדינה, שראש הממשלה נאלץ בסופו של דבר, אחרי שגם חבר הכנסת הרצוג וגם אני פנינו עליו במליאה, כמי שכפאו שד לגנות את זה באמירה רפה. אני אומרת את זה גם לקהל, מילים הפכו לאצבע על ההדק. אנחנו כבר ראינו את זה. ראינו את זה עם ראש הממשלה יצחק רבין, ואני מאוד מאוד חרדה, ואני חרדה גם לשוברים שתיקה. למה? מדובר בארגון של כ-1,000 חיילים, קצינים וחיילים, ששירתו כולם בצבא, שהצבא שלח אותם להגן על מאחזים או לשמור על מאחזים בלתי חוקיים, למלא תפקידי שיטור בשטחים. שרתו ביהודה ושומרון. שרתו ביהודה ושומרון, שלח אותם, חלק מהם חברים שלהם, נהרגו בצוק איתן, וכולנו חשובה לנו דמותו המוסרית של צה"ל. אני אומרת את זה בתור אימא לשני חיילים, הילדים שלנו שירתו, חשוב לנו שצה"ל יהיה צבא מוסרי, והוא כזה, אבל יש תקלות. וכשקצינים וחיילים, ששר הביטחון שלח אותם, מוכן היה לשלוח אותם להיהרג בקרב, באים ומבקרים את צה"ל. דרך אגב, אין לי טענה לקצינים ולחיילים, יש לי טענה למציאות שיוצרת את המצב שככה נראה. אז אומר לדוגמה יצחק הרצוג, כשהוא מגן בצורה כזו או אחרת השוברים שתיקה, הוא אומר הכל טוב ויפה, אבל בבקשה, בלי תערוכות בחו"ל, ובלי גיוס תרומות בחו"ל אל מול עדויות זוועה על מה שחיילי צה"ל עושים בשטחים, ובלי קשר עם תנועת ה-BDS, יש לכם מה להגיד אל מול האינסטנציות המשפטיות של צה"ל כאן בתוך מדינת ישראל? אז תראה, אני חושבת שהנזק הכי גדול שפגע בלגיטימיות שלו, שפוגע בלגיטימיות של מדינת ישראל, זה בוודאי לא שוברים שתיקה. זו המציאות של 50 שנות שלטון על עם אחר, 50 שנות כיבוש, שעושה את הנזק הכי גדול. העובדה שאמריקאים הרימו ידיים וכבר לא מתכוונים להתערב כדי לקדם שום מהלך מדיני, מסמלת את זה שהעולם הופך להיות פחות ופחות טולרנטי למדיניות של ממשלת ישראל. אז להאשים את שוברים שתיקה, אנחנו בכפר גלובלי, כל מה שאומרים כאן תוך דקה יוצא החוצה. כשקצינים וחיילים מבקשים מצה"ל לאמת את הדברים שהם אימתו, דרך אגב, דברים שמקבלים אישור של צנזורה. כל מה שהם פרסמו קיבל אישור של צנזורה. צנזורה לא עוסקת בשקרים, צנזורה עוסקת בסודות מדינה. לא, אבל אם מישהו משקר, זה לא מעניין את הצנזורה. אבל הדברים האלה מאומתים, ושר הביטחון ושר החינוך נגררו אחרי תעמולה של אנשים ספציפיים שיש להם מטרה להסיט את הדיון מסדר היום, שזה סדר יום מאוד מאוד בעייתי של ישראל. אני מתנגדת לתנועת ה-BDS, זו התנועה שמבקשת לקרוא לחרם על מדינת ישראל. בשום פנים ואופן. זו מדיניות שמבקשת לערער את הלגיטימיות בכלל של מדינת ישראל. שוברים שתיקה משתפים איתנו. אני לא מקבלת את זה, אני חושבת שזו הסתה פרועה. תגיד, אני אמרתי לראש הממשלה, מה אתה בא בטענה
לשוברים שתיקה. כשמועצת יש"ע וועד מתיישבי השומרון נוסעים בכל הפרלמנטים בעולם ומדברים כמה צריך להמשיך ולשלוט ולהרחיב את ההתנחלויות, מה בדיוק ההבדל בין אלה שנוסעים? מה עושים כשמועצת יש"ע וגורמים אחרים מקבלים כסף מקבוצות אוונגליסטיות, תימהוניות, הזויות, שרוצות פה לבנות את הר הבית ואני לא יודעת מה לעשות, או להקים את בית המקדש השלישי מחדש? למה זה יותר לגיטימי? אני מבין לגמרי את ההגנה בחירוף נפש על חופש הביטוי של שוברים שתיקה. אני מתפלא קצת שההגנה הזאת נעלמת כשמדובר בערוץ 20 לדוגמה, שמעלה פוסט בפייסבוק ואומר, הנשיא הזה לא מייצג אותי. מדוע זאת הסתה? אני אגיד שני דברים בהקשר הזה. להגיד הנשיא לא מייצג אותי זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. ערוץ 20 מקבל את הזיכיונות שלו מהמדינה. אם זה היה נגמר בנשיא הזה לא מייצג אותי, זה בסדר גמור. גם ראש הממשלה הזה לא מייצג אותי, אבל הוא ראש הממשלה שלנו. מה שהייתה שם זו הייתה הסתה פרועה כנגד הנשיא. עד כדי כך הייתה פרועה שאמר מוטי שקלר, שהוא היושב ראש או המנהל שלו, אני לא זוכרת את ההגדרה שלו. הוא אמר, הקמפיין הזה לא לרוחי. כן. עכשיו, מה קורה? למה אבל גם שהדברים הם לא לרוחנו, ויש הרבה דברים שהם לא לרוחנו. אני בעד להשאיר... מי שחופש הביטוי יקר לליבו. אני מסכימה איתך. אני לא חולקת על זה. אני חושבת שצריך להשאיר שוליים רחבים לחופש הביטוי, רחבים, גם אם זה מימין וגם אם זה משמאל, אלא אם כן יש סכנה ודאית, הייתי אומרת ממשית, לפגיעה שעלולה להביא לאלימות, ואת רואה סכנה כזו? אני היום חושבת שמסע הסתה, אתה יודע מה אני חושבת? אני ראיתי אתמול מודעה שפרסם האלוף אמירם לוין. איש עתיר זכויות, אלוף בצה"ל. כתב כולנו שוברים שתיקה, גם אני שוברים שתיקה. אבל הוא כתב בדיוק את מה שאומרים, הוא אומר, תחפשו את הכביסה פה, אני מתנגד לזה שאתם מוצאים את זה החוצה. הצעד החריג של האלוף לוין נועד לומר, חברים, הגזמתם במסע הסתה שלכם. אז אוקיי, אתם רוצים לדבר על זה כאן, אז כשסותמים להם את הפה ואומרים להם לא תכנסו לבתי ספר ולא תכנסו למחנות צה"ל. כשנפתלי בנט שר החינוך... לו את שרת חינוך, ועד מתיישבי יש"ע נכנס לבתי ספר תיכוניים? אני חושבת שלו אני שרת חינוך, לא הייתי מאפשרת את מה שנפתלי בנט עושה. מכניס היום למערכת החינוך באמצעות מנהלת הזהות היהודית שהוא הקים רק לאחרונה, שהוא מעביר אליה מיליונים על מיליונים או יותר מיליארדים, הוא מכניס רבנים אורתודוקסים למערכת החינוך ששוטפים את המוח לתלמידים, שזו אג'נדה מסוימת, ומה הפחד להתמודד עם הטענות של שוברים שתיקה? כל מה שאני מנסה להגיד, גם אם אני לא חותמת ב100% תמיד על כל מה שאומרים ושוברים, אני לא יודעת דרך אגב, אין לי מספיק כלים, אבל אני יודעת שצריך להכיל גם ביקורת על השלטון. וההתנפלות של אם תרצו, שבית המשפט אם תרצו, שכל הכנסת רוקדת סביב החליל שלהם, מספר 18 רונן שובל ברשימת הבית 15, לא יודעת, ברשימת הבית... חברת הכנסת גלאון, אמר רבין, בלי בג"ץ ובלי בצלם, שום דבר לא השתנה. תראה, אני רוצה להגיד, אני חושבת שזו הייתה אמירה אומללה בזמנו. בזמנו אני חשבתי שהיא הייתה אומללה, כמי שהקימה את ארגון בצלם ועמדה בראשו בשנים הראשונות. אני חושבת שצריך לאפשר לארגוני זכויות אדם, גם אם מעצבנים, מימין ומשמאל, ומעצבנים אותי גם מימין, לתת להם להשמיע את דברם. לכן אני מתנגדת למעצרים מנהליים גם של אנשי ימין וגם של אנשי שמאל. אני חושבת שצריכה להיות אחידות, שצריך להיות דפוס אחיד, איך מדינה נורמלית מתנהגת. אבל כשכולם עכשיו בעליהם על שוברים שתיקה כדי להסיט את הדיון מהרפיסות של ממשלת ישראל ומהחידלון שלה, ומהעובדה שאנחנו עוד שנתיים נכנסים לשנה ה-50 לכיבוש של ישראל בשטחים, או לעובדה שאנחנו שולטים על מיליוני בני אדם, אני חושבת שיש בעיה. החלק האחרון של השיחה שלנו יעסוק בפוליטיקה. יצאתם מהבחירות